צהריים טובים לכולם. השאלה שנשאל אמיר לוי, האם הממשלה הזאת תעביר תקציב ב-2017, זה תלוי. אם תישאר קואליציה של 61, אז היא תעביר תקציב ב-2017 ככל הנראה. אם היא תגדל ל-67, אז ככל הנראה לא. הניסיון הפוליטי הוכיח שכאשר יש 61 חברי כנסת שהם נמצאים בקואליציה והם נושאים באחריות כל אחד באופן אישי, ועברנו מערכות שלמות של חוקים שהיינו צריכים להעביר אותם, חלקם לא רציתי, ממש הייתי נגדם, אבל ידעתי שאם אני לא בא להצביע, אז אני עושה בזה איזה חוכמה פוליטית, הכל נופל. ואם הכל נופל, אז אני חוזר למע"מ אפס של יאיר לפיד, וזה הסיוט שלי. ולכן יש אחריות, והאחריות אומרת שיעבירו גם את תקציב 2017, בעזרת השם, אני לא נביא, אבל אני מעריך שזה מה שיכול להיות. אני מבקש ברשותכם להתייחס לעניין של מה שדובר קודם, אבל זה הנושא האקטואלי שעומד על סדר היום. אגף התקציבים הוא אגף שמכין את התקציב, הוא מביא אותו לשר האוצר, שר האוצר מביא אותו לממשלה, והממשלה מביאה אותו לכנסת. התקציב הנוכחי, אני עברתי 26 תקציבי מדינה. זה התקציב הראשון שאין בו גזרות. אין בו גזרות, אין בו דבר שהאזרח ירגיש מחר בבוקר שעשו פעולה, שהפעולה הזאת היא חמורה מבחינתו, וזה תקציב שבסדר. ישבתי עם שר האוצר ואנשי משרדו בשבוע שעבר ביום רביעי, ישבנו והוא אמר לי, מה שאתה רוצה תוציא. אם אתה חושב שיש משהו שזה גזרה ממש, תוציא. והאמת היא, הייתי רוצה להוציא כמה דברים, לא בגלל שזה גזרה, אלא בגלל שיש בזה החמרות, אבל זה יבוא לוועדה ונדון על הדברים האלה. אני לא מוצא, וזאת הדאגה הגדולה שלי. ישבתי עם התאחדות התעשיינים, אני לא רואה את המצב הזה שבו המשק מתפתח. הוא משק חזק, המשק הישראלי, הוא משק יציב. אני לא רואה שמייצאים, אני לא רואה שהייצור גדל, להפך. אנשים לוקחים את המפעלים שלהם והולכים לסין. כוח העבודה זול יותר שם, עובר למקומות אחרים. אני לא רואה את מנועי הצמיחה, שזאת הדאגה הגדולה. לכן אנחנו גם מרגישים שהצמיחה, אנחנו כאילו נמצא בפתחו של מיתון, שזה דבר חמור מבחינת המדינה, חמור ממש. משק חזק שצמח כל הזמן. השנתיים הקודמות היו שנתיים ש... העמידו את המשק במקום שבו היה אסור לו להיות. לא היה מנועי צמיחה, לא הייתה התפתחות, להפך, מפעלים נסגרו. אני זוכר קדנציה קודמת, בכנסת ה-18 שהייתי בקואליציה, הייתי יושב ראש ועדת הכספים בקדנציה הראשונה שלי כיושב ראש הוועדה, לא נתתי שמפעל ייסגר, לא היה דבר כזה. היה עם פרי הגליל, היה צריך להעביר להם 10 מיליון שקל, הממשלה לא רצתה להעביר, הכל מרובע בממשלה, הכל מקובע שהכללים הם כאלה ואחרים. עשיתי ישיבה של ועדת הכספים בחצור הגלילית, המפעל ניצל וגדל, הוא מפעל עוגן בחצור הגלילית. אותו דבר לא נתתי במצפה רמון, את מתפרת העצמאות, אותו דבר לא נתתי עם נעלי בריל, שעכשיו נסגר בקדנציה של יאיר לפיד כשר אוצר. לא נתתי, לא נתתי שהתעשייה הצבאית תיפגע, לא נתתי. ולוועדת הכספים יש כוח בדברים האלה, כל חברי הוועדה, קואליציה ואופוזיציה, הלכנו יחד, נאבקנו על העניין הזה, זה לא קרה בקדנציה הקודמת, ומדינת ישראל דורכת במקום. מבחינת מנועי הצמיחה, מבחינת הנושא של התעשייה, של מה שהולך לקרות, הממשלה עכשיו מוקמת. היא הולכת עכשיו, מחר, היא הולכת לאשר את ה... תקציב וחוק ההסדרים בקריאה הראשונה, היא הולכת להעביר חלק גדול עובר לוועדת הכספים, התקציב עובר לוועדת הכספים, התקיים דיון, ואצלי התקיים דיון על כל חוק. אין דבר כזה שהממשלה מביאה חוק לוועדת הכספים כשאני נמצא בראשה, שאין דיון, אין שינויים בזה. עם כל הכבוד, לא כל השכל נמצא, לא באגף התקציבים ולא בממשלה. זה המקום הראשון שבו דיון על כל חוק שנמצא בחוק ההסדרים, על כל חוק בכלל, אבל חוק ההסדרים זה הנושא האקטואלי, נמצא תחת עינם הפקוחה של גופים שמשתתפים בדיון, עיתונאים שמוזמנים ונמצאים בוועדה ושומעים מה שכל אחד אומר. הדיון הוא פתוח, אי אפשר למרוח את הדברים ולבוא אחרי זה עם כל מיני נוסחאות. אני אתן לכם דוגמה של נוסחה, אני לא יודע אם אמיר לוי הלך, הוא איש נחמד ואני חבר טוב שלו, אבל לא נעים לי. אבל אני אתן לכם דוגמה איך מורחים את הדברים. באים עכשיו ואומרים,
שמדד העוני משתנה. בעצם נשארו אותם עניים, אבל פשוט מעלים את הקו ואומרים, או מורידים את הקו, ואומרים שהעניים האלה שהיו אתמול עניים, על פי הנוסחה החדשה, הם בכלל הפכו להיות עשירים. לא צריך כבר לתקצב אותם, אני רק לא הבנתי, לפי מדד העוני החדש שהם עשו, אדם מקבל קצמת ביטוח לאומי, הוא מקבל הבטחת הכנסה, הוא איש מסכן, אני איש מבחינה כלכלית נמצא במצב קשה, הם עכשיו לא יצטרכו לתת לו, בגלל שלפי מדד העוני החדש, הוא כבר לא עני. אז יש לי שאלה, שהאמת היא, אני הייתי שואל את זה בכולל, כשלמדתי פעם, לשם אני מתגעגע, אז הייתי שואל, אחרי שהוא לא מקבל את הקצבת הבטחת הכנסה, הוא כבר לא מקבל בגלל שהוא עשיר, הוא חוזר חזרה להיות עני, אז הוא כן יקבל? אין לי תשובה. אגב, הם עשו את זה, אני לא יודע אם אתם יודעים, הם עשו את זה בסולם השקילות. בסולם השקילות הם באו לוועדה, והם אמרו ככה, היה בגץ פרי, שמטפלת לאישה שעובדת, תוכר לצורכי מס. באו אליי אגף התקציבים ואמרו לי, תשמע, זה עולה 6 מיליארד שקל, אם הכסף הזה ילך רק למטפלות, שאחרי הנקודות הזיכוי, לאישה יש נקודות זיכוי בעבודה, והכל היא צריכה לשלם מס גבוה, שצריך להכליל את המטפלות בזיכוי במס, חלק גדול מהנשים העובדות שאינן מגיעות לסף המס, לא יקבלו מזה כלום, 6 מיליארד שקל. אני הסכמתי. הם אמרו, במקום זה נסבסד מעונות, נבנה צהרונים, נעשה פעוטונים, הכל, כדי שכל אישה תוכל לצאת לעבוד, גם אם מצבה הכלכלי קשה. ואני הסכמתי, כל חברי הוועדה הצביעו בעד. ביטלנו את בגץ פרי והבאנו הרבה כסף עם אגף התקציבים לסבסוד מעונות. יום אחד הם מגיעים לממשלה, אגף התקציבים, ואומר, ככה הם כותבים בהחלטה, כדי לממן ולסבסד נשים עובדות ולעודד נשים לצאת לעבודה, אני אלך לפי סולם השקילות הישראלי. כולם הצביעו בעד, כל הממשלה. אני מספר לכם סיפור לא של פורים, אני מספר לכם סיפור של היום. ואז הממשלה הצביעה בעד. מה התברר? אני התחלתי, קיבלתי את זה, התחלתי לראות מה זה סולם השקילות הישראלי. לפי סולם השקילות הרגיל, שיש 4 נפשות במשפחה, אבא ואימא ושני ילדים, עושים חשבון כמה כל אחד מסתכר. לוקחים את ההסתכרות של כולם, עושים ממוצע של 4, כל אחד הוא נקודה, ולפי זה קובעים. סולם השקילות הישראלי אומר ככה, הגבר במשפחה לא שווה נקודה, הוא שווה נקודה 25. למה? בגלל שהוא מביא את הדירה, והוא... לא צחוק, אני אומר לכם, תאמינו לי, תספרו את זה אחר כך, תגידו, גפני פה יצחיק, זה לא... זה האמת, זה בא לממשלה. האישה לא שווה 1.25, גם לא 1. היא שמה 0.75, בגלל שאת הדירה היא כבר לא מביאה, היא מביאה רק רעיתים. אגב, שאמרתי את זה במליאת הכנסת, צעק לי איזה חבר כנסת, אשתי שווה רק 0.25%, ומיד השתקתי אותו. לשחררת לא הייתי יכול לחזור הביתה. הילד הראשון, לזוג הזה של ה-1.25 וה-0.75, סולם השקילות הישראלי, שווה רק 45, 0.45, בגלל שהוא לא מביא לא דירה, לא רהיטים, רק מיטת תינוק. הילד השני, שהוא הרביעי במשפחה שעליה דיברנו, הוא רק 0.35, בגלל שהוא רק מביא חיתולים. ביחד, במקום 4 נקודות, שעליהם צריך לחלק את ההסתכרות במשפחה, יש 2.75. סולם השקילות הישראלי אומר שהרבה נשים יוצאות מהסבסוד בגלל שזה סולם השקילות הישראלי. אני הבאתי את זה לוועדה ואמרתי ככה, אני מוכן לקבל את העמדה הזאת, ובתנאי שיבוא אחד השרים שיצביע, הרי כל השרים יצביעו, שיסביר לחברי הוועדה מה זה סולם השקילות הישראלי. יושב אגף התקציבים, והמטרה שלו היא אחת, וזה התפקיד שלו. המטרה שלו זה שאוצר המדינה לא יהיה בגירעון, כמו ב... מפעל לייצור פחיות בירה, שצריך שבסוף השנה המאזן יהיה חיובי. זה לא התפקיד שלנו. אגב, הוא גם אומר עכשיו, שעכשיו יהיה הכל בשקיפות והכל, אחרי שסתיו שפיר, חברתי, עתרה לבגץ, הכל יהיה בשקיפות. תראו את ספר התקציב היום, מחלקים את ספר התקציב. הורידו סעיפים בכלל מספר התקציב, אתם לא יודעים לקרוא את הספר הזה. הם נתנו לזה איזה שם מפוצד של משהו ש... כל הסעיפים שהייתם יכולים לראות בתתי סעיפים, הייתם יכולים לראות בספר התקציב, אתם לא תראו את זה עכשיו. זה הכל סעיפים גדולים, זה כמה עמודים בודדים, וזהו. יש שם עמודים ריקים. זה תפקיד אגף התקציבים. אני לא מתווכח בכלל על העניין הזה. פעם חשבתי שהם אנשים רעים, הם לא אנשים רעים. הם דואגים לאוצר המדינה, אבל אנחנו מדינה שיש בה אנשים עשירים, יש בה אנשים... אני צריך לסיים?
לא חשוב, לא חשוב, בסדר, אני כבר מסיים. אני הולך להעביר את ועדת שישינסקי. אני הולך להעביר את הזה, וכמובן אחרי דיון רציני, לא יכול להיות שחלוקת המשאבים שהקדוש ברוך הוא נתן לכל הציבור, זה הולך לכמה אנשים בודדים. לא יכול להיות מציאות כזאת. לא יכול להיות מציאות שבה יש את מפעלי ים המלח, את ים המלח, יש את המשאבים שהקדוש ברוך הוא נתן. לא יכול להיות מצב כזה שבו מעט אנשים ייהנו מזה, עם המשכורות הרבה מאוד, משכורות שאי אפשר אפילו לתאר אותן, ופה יהיו אנשים שיהיו רעבים ללחם, לא יכול להיות דבר כזה. אני העברתי את שישינסקי א', שבאו אליי אלה שחיפשו את מחפשי הגז, הטייקונים כפי שהם נקראים, ואמרו, אם תעלה את המיסים בגובה כזה גבוה, בגובה כזה גדול, אנחנו נפסיק לחפש. אמרתי, בסדר, נביא אחרים. העברתי את שישינסקי מבחינת התמלוגים, מבחינת המס, ככתבו וכלשונו, ואנשים ישלמו את מלוא הסכום. כבר, כבר דקה, שמעתי. ואני חייב לסיים, בסדר, אני אעביר את שישינסקי אחרי דיון רציני. אני לגבי מתווה הגז, אני לא אומר את אותו דבר. מתווה הגז היום השתנה, זה לא מה שהיה פעם, לא הייתה מציאות כזאת שבה כל כך הרבה שחקנים נמצאים על המגרש כמו שיש היום. מחיר הגז ירד בעולם, מה שלא היה בזמן שהעברתי דור שישינסקי, ועל מתווה הגז הנוכחי צריך להתנהג בעדינות. אני רוצה לסיים. אני לא יכול, מכיוון שאני גם אדם דתי, אז אני רוצה להגיד לכם משהו על העיתונות ועל הציבור החרדי. כתבתם בכלכליסט השבוע על זה שמקבלים, כתבתם האמת נגד הציונות הדתית שם, על רבנים ועל כל מיני כספים כאלה. אני די מסכים איתכם, אני לא, הם היו בקואליציה עם יאיר לפיד בקדנציה הקודמת, יקרו בציבור החרדי ולקחו לעצמם כל מה שהם רוצים. אני לא רוצה להיכנס לעניין הזה, אבל אני רוצה להיכנס רק לדבר אחד. ההתייחסות של העיתונות בכלל לציבור החרדי, ובזה אני מסיים. תנו לי דקה אחת. היה דיון, מה? לא, דקה. היה דיון בכנסת להפחית בשכר הח"כים, בשכר השרים, בסדר, אני כמובן בעד, להפחית 10% בשכר הח"כים, בסדר. באנו לזה, היינו כמה חברי כנסת, ביניהם היה חבר הכנסת יצחק וקנין מש"ס, אבל היה חבר הכנסת, היה שר של היום יריב לוין, ואמרנו בסדר, יורידו לכולם, המצב הכלכלי קשה, יורידו 10%, אבל גם לשופטים. כמובן לא הלך, לשופטים לא הורידו. בסדר, זה נחמד, נכון? בסדר. תראו, כותרת בעיתון מעריב, שכר הח"כים והשרים, לא, אבל זה אכפת לך. אתה רוצה שאני אגיד כלכליסט? זה לא, אני לא הולך לשבח פה מישהו. אני רק מביא דוגמה, תאמין לי, אבל אצל כולם זה אותו דבר. שכר הח"כים והשרים יופחת. מה צריך לבוא אחרי זה? שכר השופטים לא יופחת. שכר הח"כים והשרים יופחת, שכר הרבנים לא. תודה רבה.